היי לכולם, היום אני רוצה לספר לכם על המשחק החדש שלנו שנקרא אומץ מכירות. זה משחק שבעצם הוא 2 באחד. יש בו גם חלק של אסוציאציות וגם חלק שהוא עסקי שעוזר לאנשי מכירות ובעלי עסקים להשתפר במשא ומתן, להשתפר בסגירת עסקאות עם לקוחות שונים. אז בעצם כאן יש לנו 3 שלבים. יש לנו את שלב המתחיל, שלב האנשי מכירות, בשלב בעלי עסקים. יש לנו 2 חפיסות אסוציאציה במשימות. בשלב שהמתחיל זה החפיסה הגדולה, שלב של אנשי מכירות ומנהלים זה חפיסות יותר קטנות. במשחק יש לנו 114 משימות, אז כשמשחקים בשלב המתחיל זה עוזר למתחילים להתגבר על כל מיני בלוקים, חסמים שיש להם במכירות, וכשמשחקים בעלי עסקים או אנשי מכירות רציניים בשלב המתחיל, זה עוזר להם להבין מה חושבים המתחילים ולעזור להם להתגבר בשלב הזה. בשלב של האנשי מכירות זה שלב שנותן קייסים ספציפיים שעוזר לאנשי מכירות בסגירת עסקים במשא ומתן, ושלב מנהל זהו שלב שעוזר למנהלים ובעלי חברות עם קייסים ספציפיים להרחיב את העסק, להתפתח ולהשלים כל מיני משימות בעזרה של האחרים. אז בעצם במשחק יש לנו חפיסות, כמו שאמרתי, יש לנו חפיסות של אסוציאציה, יש לנו מטבעות, קוביות משחק, חיילים שהם בעצם לוחמי מכירות. הכי חשוב, כדי להעביר את המשחק הזה, לא חייבים להיות אנשי מכירות ברמת על. המשחק הזה מתאים גם לאנשי מכירות ברמה נמוכה, וגם לאנשי כוח אדם, וגם לבעלי עסקים, או סתם אנשים שרוצים להשתפר במכירות. אז למשחק יש חוברת הוראות מפורטת עם כל ההסברים של המשחק. יש גם כמובן קבוצה של מנחים שיכולים גם לעזור וגם לסייע בכל שאלה לגבי המשחק. מי שרוצה להתחיל להעביר משחק כזה, ניתן ללמוד אותו תוך 2-3 ימים. מי שרוצה להזמין את המשחק הזה, אפשר לעשות את זה בקישור מתחת לסרטון, ואני מחכה לכם להצטרף.